פעם, אני הכרתי אותו, הרב מנחם הלל, שצא כרוז. וואו, כמה אני אוהב את רבי, החב"ד. למה זה עזר לנו, כל הצעירים שבדור? הלו, הלו, היי, תפילין, תפילין. תופס את התפילין, מניח אותם, הייתי בוכה בתחנה מרכזית. שמע ישראל, אדון אלוהינו, אדון אלוהינו, הוא אומר, ירבי, אני זוכר לו טובה. זה אז הכרת הטוב שלכם ושלנו. ואז הכריזו, התחילו את הכרוז הזה. היה אדון אלוהינו, שיהיה נורם בית, ונהם הלל ועשר צדיקים באו, פחדו משיעור של שקר. תמיד האשכנזים יש להם פחד מזה. והם באו לבבא סאלי עליו השלום, אני כפרת משכבו. ואמרו לו, והוא נתחזק. מה אומרים עליו? אתה יודע מה אמר להם? לא התחיל להסביר להם על פי זה, על פי זה. אמר להם שתי מילים במרוקאים. כלשהי השתהלו. מה שיגידו עליו אני מאמין? למה? הוא עוזר לבניו של מקום. חלק הנרות. וואו, הודו, פקיסטן. בכל מקום בעולם אתה יכול לעשות את זה? הוא ציבה את זה. ואנשים שלו שבועה. הם עושים את זה. אני לא יכול לעשות את זה. אני לא סותר אותו. עד היום אני יש לי בית כנסת חב"ד, אני מתפלל איתם. הם אחרי התפילה. אני שר איתם, הם אוהבים אותי, למה? הם קוראים תפילה. שיבנה בסמי יגדל במהרה בימינו, לא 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 לא. ואחרי התפילה, הם עומדים כולם. היא אדוננו מולד מזמין חמישי, עלו לבית. אני אומר איתם. היא אדוננו שלנו, שלוש פעמים. ואחרי זה מישהו קורא מאמר בטניה, והם כל יום אני מתפלל, פותחים את החלון מהישיבה, ילדים טובים, אל תפגע במה שאדם מאמין. אתה מבין? לא לפגוע במה שאדם מאמין.